אהלן ישראלים יפה תואר וברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ שלי. היום אני הולך ללמד אתכם איך להרוויח המון המון כסף בפיפה 15 ברמה שברגע שהבנתם את השיטה המאוד פשוטה ומהירה הזאת אתם יכולים לעשות 10,000 קוינס ב-5 דקות. אז תחשבו על הכמויות עצמות של רווח שאתם יכולים לעשות כאן, בהחלט שווה להקשיב ולראות עד סוף הסרטון בשביל להבין במלואו את השיטה ולהתחיל לעשות המון המון כסף ולבנות את הקבוצה שתמיד חלמתם. אז הטיפ הראשון שהוא לא קשור לשיטה המרכזית של הסרטון זה תמיד להיות ערניים בשוק, מכיוון שגם כאשר אתם בונים קבוצה ואפשר, יש הזדמנויות להרוויח כסף. זאת אומרת, נגיד אני חיפשתי דחיה להשלים את הקבוצה שלי כשוער, ראיתי שהוא עולה בערך 3,000 קוינס, חיפשתי אותו בקצת פחות בשביל להשיג דיל ופתאום אני רואה אותו ב-1,900 קוינס. מהר קניתי אותו, שמתי אותו בשוק ובחמש שניות עשיתי 10,000 קוינס. כמובן 1,000 קוינס בחמש שניות, שזה באמת באמת רווח מצוין. וזה רק מלהיות ערני, לדעת את המחיר ומאוד מאוד פשוט, לא צריך בכלל להסביר את זה. עכשיו בואו ניכנס לטיפה, לשיטה שבשבילה התכנסנו, השיטה שהסרטון הזה עוסק בה, בשבילה התכנסנו, איזה רשמיות. קיצר, השיטה הזאת בעצם אומרת שאתם צריכים לבחור שחקן מסוים, רצוי שחקן שהוא די פופולרי. מה זה אומר פופולרי? זאת אומרת, יש הרבה קלפים שלו, שהוא לא איזה סילבר אוסבקיסטקי או נערף ערבי מהליגה הסעודית שאין כמעט שחקנים שלו בשוק, ובלי קשר לזה שהוא סעודי, אני לא... קיצר, שחקן שיש לו ביקוש בשוק, למשל כמו דחיה, אם הוא עולה 3,000 קוינס, לכו לשוק ותציעו עליו פחות או יותר 500 קוינס, פחות כמו שאני עושה פה על המסך, פשוט תלכו ותציעו על כמה שיותר קלפים שלו, בערך 2,500 קוינס, כדי שתוכלו להרוויח בסופו של דבר על כל קלף בסביבות ה-500 קוינס רווח, שזה מצוין. עכשיו אני לא אשקר לכם, אני לא אנסה להפות את המצב, נגיד אני מצאתי בסרטון הזה על 40 קלפים, אני פחות או יותר אזכה ב-50% מהם בסופו של דבר, ב-20 מהם, וגם זה מאוד מכובד, כי תחשבו על זה, זכיתם ב-20 קלפים של דחיה, מכרתם כל אחד ב-500 קוינס רווח, מה זה אומר? 10,000 קוינס רווח, וכל זה לקח לכם פחות או יותר 5-10 דקות, ואתם אפילו לא צריכים לשבת ולחכות שהם ימכרו, אתם יכולים להשאיר את האקסבוקס, ללכת לחצי שעה, לחזור, לשחק עם חברים, לעשות מה שבא לכם, בקיצור לראות טלוויזיה, לחזור ולראות את הכסף זורם לכם לחשבון. כמובן שאם אין לכם מספיק כסף בשביל לעשות את זה על דחיה, אם יש לכם כמות כסף נורא קטנה, למשל מעל 10K, הייתי ממליץ ללכת על שחקנים כמו קיאליני, שצריכים להציע להם רק 1,500, הוא עולה באיזה 2,000, ודרך אגב, אם שמתם לב, פישלתי פה בגדול, הצעתי עליו 2,500 במקום 1,500, אז זה רווח של 500 קוינס, זה הפסד של 500 קוינס, סליחה, וחבל מאוד, אז אל תהיו טיפשים כמו ארויטמן 19, תעשו את זה בחוכמה, תלמדו מהטעויות המטופשות שלי. כמו שאמרתי, ככל ש... גם אם אין לכם תקציב ענק, אתם יכולים לעשות את זה גם על שחקנים כמו קיאליני, אולי 2,000, מציעים עליו 500 פחות, זוכים בכמה קלפים שלו, וככה ככל שאתם, למשל, אתם תזכו ב-10 קלפים שלו, אתם עושים 5,000 קוינס, אתם יכולים להגיע מ-10,000 ל-15,000, שזה מאוד נחמד, וככה לעלות אז לדחיה, ואז מדחיה לעלות לסנג'ס, כאילו, או אפילו שחקני ביניים. כי ברגע שאתם תעשו יותר כסף, תוכלו להגיע לשחקנים יותר יקרים, וככל שאתם תשקיעו יותר, תציעו יותר, השחקנים יותר יקרים, יותר שווים, אתם גם תרוויחו יותר כסף. אז למשל, אני עכשיו מראה לכם כאן, השיטה הזאת עובדת על אלכסיס סנצ'ז, שהוא נמכר בשוק בערך 11,000 קוינס, אני מציע עליו בערך 9,000, זאת אומרת 2,000 קוינס רווח לכל קלאב שאני זוכף ומוכר, זה כל כך קל וכל כך פשוט. זאת אומרת שלמשל, הצלחתי לזכות ב-10 קלפים, הצלחתי, נגעה לי 100,000, הצלחתי על 10 קלפים, זכיתי בהם, זה אומר שיש לי 20,000 קוינס רווח ככה, בחמש דקות. עכשיו כמו שאתם יכולים לראות, אני קופץ קצת קדימה, אני לא אראה לכם את כל השלבים שחיכיתי, אבל זה באמת לא לקח הרבה זמן, הצלחתי לסקול בקלפים, הלכתי לאיזה שעה, עשיתי איזה משהו, חזרתי לאקסבוקס, ראיתי וואלה, הצלחתי לסקול במלא קלפים, אז מה שעשיתי זה פשוט הלכתי לשוק, בולקתי כמה הם שווים, ושמתי אותם למחירה, כל קלף קניתי פחות או יותר ב-500, בין 500 ל-2,000 קוינס, פחות מהמחיר שלו, זאת אומרת שנגיד שחיתי פה ב-500 קלפים, כמו שאתם יכולים לראות, הצלחתי למכור 40 מהם, כאילו, זאת אומרת שזכיתי ב-40 קלפים, מכרתי את כולם, בלי יוצא מן הכלל, כל מה שקניתי, מכרתי, זאת אומרת, זכיתי ב-40 קלפים, נגיד ממוצע של 1,000 קוינס זה רווח לאחד, זה אומר 40,000 קוינס בפחות או יותר רבע שעה, תחשבו עד כמה זה טוב וכמה זה משתלם. כמו שאתם יכולים לראות, באמת הצלחתי למכור אותם, ככה שהשיטה הזאת עובדת, ואתם יכולים לראות גם שיש לי יותר קוינס, הרבה יותר קוינס ממה שהתחלתי, אז זה ההוכחה שלי אליכם, שתראו שזה באמת אמיתי ושאני לא מחטט אתכם. זהו, זה התקן הסרטון שלנו, זה מאוד פשוט, מאוד קל, אם יש לכם עדיין משהו שלא הבנתם, אשמח לעזור לכם בתגובות, וזהו, יאללה ביי.